זה גם הדיווחים שמגיעים מהשטח על שיעור נמוך של ילדים שנמצאו עם נוגדנים. אמיר כוכבי הוא ראש עיריית הוד השרון, שלום לך. ערב טוב רפי. כן, אני מבין שבמבחן התוצאה יום הראשון של הבדיקות לא משהו. כ-453 בדיקות ביום הראשון, 15 תלמידות ותלמידים שהתגלו עם נוגדנים. כן, אני חושב שיכול להיות שהמחשבה הייתה שימצאו הרבה יותר תלמידות ותלמידים עם נוגדנים, אבל זה היה היום הראשון ואנחנו בינתיים ממשיכים את הבדיקות. כן, אבל אם זו אינדיקציה, זה לא באמת ייתן מענה לקראת פתיחת שנת הלימודים? אם זאת אינדיקציה, זה ייתן מענה לאותם תלמידות ותלמידים שאכן נמצאו עם נוגדנים, ולכל השאר באמת שלא, ואנחנו נמצא את עצמנו שוב ככל הנראה עם בידודים של כיתות ושכבות שלמות ועם חזרה ללימודים מרחוק. אז נכון. מה אתה מציע עניינית בשלב הזה? להפסיק את הבדיקות הסורולוגיות לאלתר או להתעקש? אני חושב שהיה פה ניסיון באמת לזהות את התחלואה הסמויה מתוך איזושהי מחשבה שהיא בעלת היקפים רחבים יותר ממה שחשבנו. אני חושב שבנקודת הזמן הזאת כדאי להיערך גם עם התקציבים שיפנו למבצע הזה, לאפשר לרשויות המקומיות לתת את המענה הנדרש לצמצום כיתות, לשימוש במרחב הציבורי, לגיוס אנשי הוראה. אתה בשלב הזה תאפשר למורים שלא מתחסנים בכל זאת להיכנס לכיתות? אם זה תלוי בי, אני חושב שהמתווה שבו בן אדם נבדק פעמיים בשבוע ומביא את התוצאות, הוא מתווה סביר והגיוני, בטח בהתחשב בזה שיש כאלה שלא יכולים להתחסן. אוקיי. אמיר כוכבי, תודה רבה לך. תודה.